הנה קופסו שלכם, אתם יכולים לקחת את זה. תודה רבה. הנה המשלוח שלי, בואו נבדוק מה יש לי. או, הכל ורוד, זה כל כך יפה, ויש לי סמרטוט יפה. אני יכולה לנקות עכשיו. וואי, יש כאן עכביש כל כך גדול. מה זה, מה אני יכולה לעשות איתו? מה זה? למה זה אליי? וואי, עכביש גדול, תשב כאן מפלצת. עכשיו אני יכול לקחת את כל הקורי עכביש. מה אני קיבלתי? כפפות, יפה. עכשיו אני יכולה לנקות את כל הבית שלי. אני לא צריכה קורי עכביש, יפה. יס! וואו, מה זה? קים, אני יודע שאני וואו. הנה, שצי החברות הזה כל כך טוב אליי, אבל אני צריכה להשתמש בו בשביל הבית שלי. אז אני יכולה לעשות גג משציח וגם בית משציח. הצבע ורוד הזה כל כך טוב בשביל הצלפושת שלי, והלף הזה אני שמה על הגג. כולם יודעים שקים יפה גרה כאן. וואי, וגם אני צריכה לעשות תספורת בשביל השציח שלי. יפה, הבית שלי מוכן. מה קים עשה? באמת, יש כאן משהו ורוד שוב. בסדר, אני יכול לקחת פרינגלס כחול, ואז אני יכול לעשות את משהו מגניב. בשביל זה אני הייתי צריך את כל הפרינגלס שלי, וגם כאן אני שם את משהו כמו חריבו. גם אוריו אני שם על הגג. יפה, זה נראה מושלם. ואני גם שם את הדגל על הגג. נו, מה את עושה, מיה? אני פשוט צריכה בלונים. אני צריכה אותם כדי לקשט את הבית שלי. אני צריכה לנפח את כל הבלונים. ועוד אחד אחרון. זהו, אני איפה. אבל אני רואה כוכביות בעיניים. מיה, איך את? אני בסדר. וואי, אני רוצה לקשט את הבית שלי. אני מתחילה לעשות עיצוב, ואני הולכת על החלק איליון. וואי, זה דומה לנקניקים. זה כל כך מגניב. ואני שמה שמש על הגג. הביצים שלכם כל כך בהירים. מה אנחנו נעשה הלאה? בננות כל כך טעימות, אבל אני צריכה יותר. אני צריכה לעשות חור, ושמה לתוכו את הבננה שלי. נהדר. ועכשיו אני הולכת לשפוך את זה ולחכות. יפה, קיבלתי את העץ עם בננות. יפה, הנה הבננות שלי. וואי, לכאן אני צריכה לשים כיסא, ואני יכולה לנוח כאן. יפה, וכובע נגד השמש, קוקטייל טעים, וזהו. בננות, נראה לי שאני יכול לקחת כמה מהם. אופס, נראה לי, שלום מיה. היא מצאה אותי, אני לא הייתי כאן. יפה, אני צריך ללכת, גם אני צריך לגדל את העץ. יפה, יש לי מכונית, אבל איפה אני יכול לגלגל את זה? נכון, אני יכול לעשות כביש אמיתי בשביל המכוניות, זה כל כך מגניב. אני שם את המכונית לכאן, והגיע הזמן להתחיל. יפה, זה כל כך מהיר, ואני אוהב את זה. שלום, כי אם את רוצה לשחק בי? למה אני צריכה צעצועים? וואי, נו באמת, צעצועי ילדים. יש לי משהו מעניין. יש לי משהו בשבילי. אני צריכה עכשיו לעשות משהו מסוים. הנה כלי העבודה שלי. והנה, אני עשיתי משהו בשביל חצר. עכשיו אני יכולה לנוח כאן. ואני גם צריכה משהו בשביל דואר. אני צריכה לקבל את המכתבים מאנשים שאוהבים אותי. גם אני צריכה משהו כמו דואר. אני גם מקבלת את המכתבים מהחברים שלי. אני שמה פרח לכאן וזהו. וואו, יש לכם משהו מגניב. גם לי יש רעיון מגניב. תראו, עכשיו אני יכולה לשים אותו עליי. שלום לכולם, אני באתי כדי לשים דואר לתוך התיבת דואר של האח נדר שלי. שלום, גבר בן, הנה גם המכתב הזה בשבילך, אני מקווה שזה טוב. וואי, כואב לי. נו באמת, אתה צריך לעשות תיבת דואר חדש. איזה יפיפייה. שלום לך, הנה מכתב, אופס. אני לא בכוונה. נראה לי שאת לוקחת את זה, גברת.
הגברת שלי. תודה רבה, מיסטר. אני צריך לעזוב. נתראה בשבוע. וואי, מה זה כאן? זה לא עושה לי שמח. גם אני צריך לעשות עיצוב פנים. או, מה זה ריק כאן? אני צריך לשים משהו לכאן. ואני מתחיל מקירות. אני צריך לצבוע קירות. עכשיו אני יכול לצבוע הכל. וואי, אני אוהב את זה. טוב, מה אני יכול לעשות עליו? נכון, שטיח. יפה. אני יכול לשים פאזלים בחדר שלי. זה מבריק. וכאן אני יכול לשים הכל בשביל הצעצועים שלי. אני מגניב וגם אני משחק עם הצעצועים מגניבים. אני שם כאן ביטחון שלי, גבר כחול וחגי וגי. כמה תמונות שלי על הקירות. ולכאן אני צריך להיזהר. אני יכול לשים את זה לכאן. יפה, שולחן נהדר. וגם יש לי משהו שאפשר לשים על זה. הנה האוגר שלי, מותק שלי. הוא חי איתי. יפה, כיסא בשבילי ונראה לי הכל מוכן. מגניב. אבל עכשיו אני יכול לנוח נכון עם האוגר שלי. הוא תמיד עוזר לי לנצח. יש לי חדר שאני אוהב, חדר של החלום, וזה כל כך מגניב. וואי, גם אני רוצה לעשות עיצוב בפנים, אבל קודם כל אני צריכה לעשות מניקור. הצבע הוורוד הזה פשוט משהו נהדר. אבל למה הקירות האלה לבנות? לא, זה לא עובד ככה. אני צריכה לצבוע אותם. צבע הוורוד עובד נהדר איתם. עכשיו אני שמה את הלבבות בכל חדר. וואי, זה כל כך חמוד כמוני. וואי, מה זה? יש כאן רצפה ריקה? לא, שטיח ורוד, בבקשה, זה באמת סגנוני. יפה. וגם אני שלחת לכולם נשיקות. מה זה כאן? ג'ירפה ורודה ויש לו את הידיים באמת ארוכות. יש כאן תמונה שלי שאני עשיתי בעצמי. וגם אני שמה את השולחן הזה לכאן. אני צריכה לשים לאן שהוא את כל הדברים שלי. יפה. לכאן אני שמה את השולחן שלי עם האיפור ומרה. יפה, צריך לחדש את האיפור. וואי, השיער שלי כל כך רך. והנה הבוסל שאני אוהבת. הנה, קיבלתי את החדר הכי נהדר בעולם. כי מה שכחתי? הנה המתוקה שלי, תכירו, היא חיה איתי. והנה המיטה בשבילה, היא כל כך חמודה. אני לא אוהבת את הקירות האלה, אני צריכה לתקן את המצב, יש לי רעיון נהדר. קודם כל אני צריכה לצבוע קירות, ואז הם היו בצבע צהוב. אני שמה את הצבע והולכת לצבוע את הקירות. אני יכולה לצייר שמש, הנה זה בשבילכם. יופי. ועכשיו אני צריכה לצבוע הכל. וואו, יש כאן צבע צהוב נהדר. אבל אני לא אוהבת את הרצפה שלנו. אני צריכה להוסיף משהו רך, למשל חול. אני אוהבת חול, הוא כל כך רך והוא כל כך חם. כל כך טוב. ועכשיו אני צריכה לשים פוסטרים על הקירות שלי. הנה פרח וגם ברווס. זה מבריק. והכל בשביל הכל. יפה, אני שמה את הכל הצעצועים לכאן. תשבו. וואי, זה נראה יפה. וגם אני צריכה כיסא קטן. אני יכולה לקחת את הגלגל הזה. וואי, אני אוהבת את המקום שלי. אני רוצה לשחק ולנגן באקוללה. יפה, עכשיו אני יכולה לעשות קונצרט. אולי לא עכשיו, אולי אחר כך. אני שמה את הפרחים, והנה, יש כאן תמונה של המותק שלי. רגע.
איפה ריצ'י? ריצ'י, בוא אליי. הנה אתה, אתה כל כך חמוד. בוא נשחק, נו. נשיר קצת. יפה, אתה שר טוב. תכתוב בתגובות איזה בית אתה אהבת ביותר. אמא, תקני לי שוקולד. נו, מי שם עושה רעש? אתם ראיתם מה שרה? מה? מה זה? סוף סוף, 31 לאוקטובר. זה אומר שיש היום חולוין ואפשר לעשות בדיחות על ג'יין. וקודם כל אני רוצה לעשות בדיחה כמו שרוח נפש. עכשיו אני מוסיף את הפנים באמת מסוכנים. הנה, מה אתם חושבים על זה? מפחיד? אז קדימה, עובדים הלאה. צריך לעשות הכל בשקט. הנה אני, הנה חוצי, והיא יושנת. עכשיו אני יכול לשים את הנפש כאן, והיא תראה את זה. אחרי זה היא יכולה לבדוק את הידיים, ויש שם כאן את הכפפות שמפחידות. בטח היא תרצה לראות אותי, אבל היא לא יכולה ללכת אם לשים ממתקים לכאן. ואחרי זה אני שם סליים ירוק, היא יכולה ליפול, וכאן יהיו פנים שלה. Yeah! עכשיו יש עוד כף אחרון. יש כאן... נכון, קיר מכל מיני דברים במקום היציאה. אוי, אמאות, מה זה? מה זה המפלצת הזה? אני מפלצת! או, בסדר, זה רק כפפות או לא? אני נופלת, זה בן! איך, זה מגיל, אני מקווה שזה לא נוזלת. בן, עכשיו אתה תקבל ממני. מה? אני לא מבינה. הייתה כאן יציאה. או, זה בסדר, זה לא קיר. שלום, שלום! הנה, חלוין שמח. מה, למה? מה את עושה? יש כאן משהו מגניב, אני אוהבת את זה. טוב, אני רוצה ארוחת בוקר. הנה, יש כאן חלב. יש לנו גם ארוחת בוקר מתוקה, אבל ג'יין עכשיו עסוקה, אני רוצה לעשות בדיחה. אני שם את כל הארוחת בוקר לקערה שלי, ובשביל החוצי יש לי משהו מגניב. יש כאן תולעים, ואני שם את זה לתוך הקופסה ריקה. ואני נותן את זה לג'יין. בטח היא תאהוב את ארוחת בוקר כזה. קדימה. אוקיי, שלום שלום אחותי, זה בשבילך. קחי קערה וחלב וארוחת בוקר. קחי כף, בתיאבון אחותי. או, זה כל כך נחמד, תודה רבה אחי. אני פשוט עסוקה עכשיו. זה כל כך מעניין. עכשיו אני עוד לא קיבלתי ארוחת בוקר. אני אוהבת ארוחת בוקר עם חלב. וואי, אני כל כך רעבה, פשוט ריח מגניב. איך, מה זה? בן! הנה, את אחת תולעים. עכשיו את אוהבת תולעים. יש לי רעיון מגניב איך לעשות בדיחה גם על אחי. עכשיו אני הולכת לעשות שולחן מסוים. אני שמה פופקורן לכאן, ושם בפנים יהיה חור בשבילי. עכשיו אני הולכת לעשות איפור מפחית, ואפשר להפחית אותו. יש כאן הרבה פופקורן מגניב, עכשיו אני יכול לאכול אותו. יש כאן רגע מצחיק. וואי, זה משהו מוזר, אבל אני רוצה פופקורן. לא, מה זה? מי נשך אותי? אני מפלצת פופקורן. אתה לא יכול לאכול את הפופקורן שלי. אל תאכל אותי. יש לי רעיון מגניב בשביל בדיחה. אני קיבלתי את היד מסיין, וג'יין באמת מקשטת את החדר שלה בשביל חלוין. יהיה מצחיק אם אני יכול לעשות משהו עם היד הזה אמיתי. אני אעזור לך אותי. ג'יין, מה את עושה? אני יכול לעזור לך. הנה, לקחתי את הכלי עבודה בשבילך. עכשיו אני יכול לעשות חור. מה זה? מה זה באף שלי? לא! עכשיו זה בתוך היד שלי! אמאות, מה זה? יד של בן? לא, זה לא אמיתי. הוא בסדר. אבל גם אני יכולה לענות לו. אני יכולה לעשות את המוח לא אמיתי. והנה, יש לי
גם וגם יש לי הכל בשביל זה. אני יכולה להפחיד אותו. למה ונסדי לקחה סכין? וואי, זה כל כך מפחיד. מה, יאללה. או, ג'יין, עכשיו. עכשיו נראה את הסרטון ביחד. או, יש כאן צ'יפ שאני אוהב. את לא רוצה לתת? אז אני יכול לעשות ככה. מה קרה? ג'יין, מה זה מוח שלך, אמאות? לך, לך. יש לי עוד רעיון אחד בשביל בן. עכשיו אני יכולה לעשות את הבנים מפחיד. ויש כאן עיניים. ועכשיו בן. נהדר. בפנים אני שמה נר. וזה מוכן. עכשיו מפלצת מדלה צריך לשים מתחת למיטה, וזה מפחיד ממש. אוקיי, עכשיו אני צריכה לשים כמה פריזים. ושמים את זה, כאילו אני עשיתי מפלצת כאן. והנה, שיר שאני אוהב, כן. ויש כאן רגע שאני אוהב ביותר. מה זה? אני לא מבין. מאיפה זה? למה זה הולך מתחת למיטה שלי? אני פוחד. מי יש כאן? אמאות! יש כאן מפלט. עכשיו אנחנו נראה מה אני קיבלתי. או, יש כאן שוקולד טעים, אבל הוא נמס קצת. מה אני אעשה איתו? אל תשחקי, פיבי. יש לי רעיון מגניב. עכשיו אני אראה לך לייפהק מטיק טוק איך לעשות את השוקולד מקסים, כמו ציורים. עכשיו אני אנסה. השוקולד הזה כל כך טעים, צריך לצייר את הלב. או, זה טעים. ללקק את האצבעות. את יכולה לפתוח את המכסה שלך. כמובן, קיבלתי שוקולד קפוא, אבל זה יותר טוב. אני אנקה את כל הקרח ואנסה. זה מריח מדהים. אוש, כואב. נו, קדימה. נו, תשבר. שוקולד מטופש. ג'יין, הממתק הזה, לא רוצה שאני אוכל אותו. הוא לא יכול להישבר. מה, אולי אני יכולה ללקק אותה? טעים. וואי, את מוזרה, פיבי. בואו נראה איך אני מציירת את הסיור מגניב. רק צעירי, יש כאן חתול כל כך חמוד. זה לא רק יפה, אלא גם טעים מאוד. מאכלת אהבה, ואת תמשיכי ללקק. פותחות בשלוש, שתיים, אחד, תורידי. או, יש כאן נטריות סיניות. וזה קפוא. למה אין לי מזל? זה נראה לא מעורר תיאבון. אבל יש לי נטריות חמות, עכשיו אני אתום אותם. אני אוהבת את נטריות סיניות, זה כל כך טעים. נכון, אני כמעט שכחתי שזה חריף. או לא, חריף מדי. פיבי, תעזרי לי, תעשי משהו. או, כן, נכון, אני יכולה להעמיס את היתריות שלי בעזרת הנשמה החמה שלך. יפה, זה מה שאני צריכה. זה כל כך טעים. תודה, ג'יין, שעזרת לי לחמם את היתריות שלי. אופס, סליחה, זה היה טעים מאוד. ומי נפתח ראשון? תסתכלי לשם. אני פתחת ראשונה. וואו, יש לי פיצה, מגניב. וזה חם? היא נראית כל כך טעימה וריח מדהים. אנחנו צריכות לנסות את זה מהר. וואו, הגבינה נמתחת. ג'יין, גם את צריכה לנסות את זה, אבל לא יש לי. עדיף לפתוח את המכסה שלך. כן, אוקיי, בסדר, בוא נדום. או, גם אצלי פיצה. אבל זה קפוא. או, חבל. הגבינה לא נמתחת. אני לא יכולה למשוך אותה. פיבי, אני כל כך רוצה פיצה טעימה ויש לי קרח. אני יודעת מה לעשות. אני עכשיו יכולה לעזור לך. הנה, קחי את פיצה ואני יכולה לסגור את הפה שלך. הנה, מה את חושבת על זה? פיבי, תודה רבה לעזרה, זה היה באמת טעים. או, ג'יין, אין לך שן. מה? אין מצב. או לא, השן המושלם הלבן היפה שלי. זה נורא, אני לא אוכל את הפיצה הנורא. את יכולה לאכול את הפיצה שלי, זה חם וטעים מאוד. מה יש לי מתחת למכסה? מה קרה? אוקיי, נשחק ככה? נו בסדר. את מבינה שלא צריך לעשות את המשחקים אצלי. אני אנצח, מה אני קיבלתי? או מה זה? אני לא מבינה, זה נראה מוזר.
אני לא יודעת. בוא נראה מה יש לך. וואו, יש כאן סוכריית מציצה. גם אצלי, אבל למעשה, יש לי מזל. הסוכריית שופה שופס נראית כל כך נעימה, או לא, נדבקתי. הנה, עכשיו הלשון שלי כואב. אני רוצה להישאר עם הלשון. יש לי רעיון. צריך לעשות בדיחה. היא לא רואה את ג'יין, אז אני יכולה לשים את הלשון מזויפת, ואז כאילו אני נדבקתי, אני מוכנה, ג'יין. תעזרי לי, תעזרי לי, הלשון שלי. עכשיו אני אעזור לך. אני משחת. זה עבד. יש כאן לשון מזייף? אז אל תעשי ככה יותר. אני רוצה לטעום את השופשופ שלי. ועכשיו עצרי איך. אם לשים כמה קרמל על הקש, אז אני אקבל את הבועות מקרמל. זה כל כך מגניב. את גם רוצה? לא, אני לא יכולה לשלב לך. זה בשבילי. בואי נשחק ככה. מי שמנצחת, אז מי שפתחת, אני ראשונה. לאן את מושכת את הידיים? יש לי נגנס. זה כל כך מגניב, אני רוצה חמות. יש, זה חם. כל כך נהדר. אבל זה חם מדי. עכשיו אני יכולה לקרר אותם. טעים. ג'יין, אל תסתכלי עליי. תאכלי את נגנס שלך. כן, כבר הבנתי שיהיו לי נגנס קפואים. מה אני עושה איתם? הם מצוקים מדי וקרים. כואב למשוך. טוב, בסדר. אני יכולה לעשות משהו איתם. צריך לחמם אותם. פיבי, תני לי את המחליק. ועכשיו נחכה. אני מקווה שאני יכולה למשל אותם מהר. אני לא ישנת. פיבי, יש לי חלום, מאוחד קרן. הנה, הנגס שלי מוכן. יפה, צריך לדום. רק תראי, הוא כל כך מעורר תיאבון. טעים. אני יכולה להיות ראשונה? יש. תודה. יש לי ופלים. והם כל כך קרים. הריח הזה קר מאוד. וואי, אני לא צריכה את השמן הזה. עכשיו אני אדום. אולי זה ידעים? תפתחי את המכסה שלך. ויש לי ופל חמים. טעימים. עכשיו אני יכולה לטעום אותם. לא, חם מדי. אני שכחתי שאוכל חם זה לא תמיד כיפי. צריך לקרר את היד שלי. תודה רבה, ג'יין, עזרת לי. ועכשיו אני יכולה לטעום. אני יכולה לקחת סכום. הנה מזלג וסכין. ו... לא, מה זה, ג'יין? מה את עושה? את צריכה לעשות את זה בזהירות. אני מנסה לשבור את הבאבל הזה. היא מוצקת מאוד. אני לא יכולה לשבור את השיניים. אני לא אוהבת את האוכל כזה. נו, אני אראה איך את אוכלת. יש לי רעיון. ג'יין, אני יכולה לשתף בך בזה. בוא נאכל יחד את הבאבלים הטעימים שלי. קדימה, הם מחכים לך. יש, נכון.